אנחנו נדבר על כל מיני דברים מאוד מעניינים שקשורים להתנהלות הכלכלית שלנו בבית בכלל, ובאמת לקראת אוכל, מעבר לאוכל בריא או קנייה של אוכל בריא. אנחנו כבר נדבר על זה, ואנחנו תוך כדי זה נכין מתכונים בריאים לפסח. ממש ממש טעימים. מאוד. מתכונים. ולא, אני רוצה להראות לכם את מה שאת הקישוט היפה שיש לי פה על השיש. אתם מפסיקים לראות את הקישוט היפה שיש לי פה על השיש? הצומה המדהימה הזאת של השום. כבדה, גם כבדה, נכון? ואנחנו מריחים אותה פה במטבח. למה זה פה? כי עכשיו זו העונה. ממש עכשיו השווקים מלאים בשום הטרי. והיה חשוב לי להראות לכם את זה, כי זה הזמן, זה לא יהיה כל שידור. חודש הבא זה כבר לא יהיה. שיבור הבא. א', השום הוא טרי, והוא מאוד מאוד בריא. הוא מאוד חזק גם, הטעם שלו מאוד חזק ודומיננטי. מה שאני עושה בדרך כלל, זה קונה אותו בעונה, שזה עכשיו ממש לפני פסח. אני הפעם קניתי כמעט 10 קילו, וזה מספיק לי עד שנה הבאה. ממש לכל השנה. אני שמה את זה פשוט במרפסת. וכל פעם אני לוקחת כמה ראשים שאני צריכה, גם המוכר שאני קונה את זה תמיד קלה לי צמה מאוד יפה, ככה שזה בכלל יפה. ואם אנחנו מדברים על התנהלות כלכלית, זה יותר זול. נכון, נכון, לקנות בעונה. היא מעלה 6 שקלים לקילו. אז שווה מאוד. שווה מאוד. קונים את החבילות הקטנות. נכון, זה משמעותי. זה אולי 100 גרם בחבילה הקטנה וזה עולה 7 שקלים. בדיוק, בדיוק. אז אני ממליצה מאוד לכולם, הרבה שנים אני גם הייתי לוקחת את הנשים האלו וטוחנת אותם, לא צריך לקלף, כי הקליפה הרכה, כי זה טרי, טוחנת ומקפיאה איזה כפו כבר תחון. ואז כל פעם מוציאה אם אני רוצה תחון, ובשנים האחרונות, בשנתיים האחרונות החלטתי להשאיר את זה ככה, כי אני אוהבת יותר את הטעם שזה לא אחרי הקפאה, אבל אין שום בעיה להקפיד בי אם רוצים. זה מצוין. אז זה הקישוט המקסים שיש לנו פה, אנחנו כבר מוציא אותו מפה, ובינתיים, תוך כדי זה שאנחנו מוצאים, לא מגמין בי, אז בעלי בוא לקחת את זה. כבר יש לי פעולה. יש לי הרבה פירורים. לא נורא. לא נורא? אוקיי. אני אשמח שתספרו לנו. יופי, את מפקת. אז קודם כל, מינדי ונומי, שתינו מאמנות בכלכלת המשפחה, מאמנות ומלוות משפחות, מומחיות לניהול הכסף, ואנחנו מלוות משפחות וגם יחידים ועובדות יחד איתם לעזור להם לנהל את הכסף נכון. כי מה קורה? הרבה מאוד משפחות עובדות, מרוויחות, יש כסף, אבל מסיבות לא ברורות הכסף נעלם. כן, ואז בעצם אנשים חווים שאין מספיק כסף, מתחילים להיכנס אולי למינוס, הולכים הלוואה כאן, הלוואה שם, וכל זה קורה כי לא יודעים להתנהל נכון, כי בעצם אף אחד לא לימד אותנו להתנהל יותר נכון. זה משהו שלא לומדים בשום מקום. נכון. אז אנחנו בדיוק עובדות על הנושא הזה. יש כסף, איך לנהל אותו בצורה הכי טובה שאפשר. מעולה. אני כבר ניכנס למה אתם פה, אבל אני רוצה להתחיל לבשל. יש לנו שעה עם המון מתכונים, אז נתחיל לבשל, ותוך כדי זה אני רוצה לספר גם לקהל, קהל שנמצא איתנו שם וצופה בנו בדיוק למה היה חשוב לי שתגיעו עכשיו. בסדר? יש סיבה, יש סיבה. אז בואו נתחיל רגע לבשל. אני רוצה להתחיל עם ירקות בתנור, עם פירורי מצה ואגוזים. בסדר? כן. אוקיי. אז מה אנחנו עושים? אני אביא את הדברים. זהו. ותגידי לנו מה לעשות. ברור. אנחנו נחתוך. קודם כל אני אביא את כל האלו. מינדי, את הקראית על הקרשה. בסדר, נומי, את הקראית על הבטחות. יופי. אני אקריא להשקריא פולט. לא, בלי לקראית. אני אקריא את הבטחות, אני לא מקריא. הן משקופות ומחורצבות, כי הן אורגניות. לא תקריא את זה. כן, אז אני אקריא. לא לומדות. קרשה, את חותכת, את משתמשת בעצם עד לפה. מי כאן? כל הכל. כן, תקריא את זה. זה, תקריא את זה. אוקיי, החלק הזה אני שומרת לציל, לציל ירקות. אני לא גורגת, אף פעם אני לא גורגת את הצ'יקים. עכשיו פה, נחוק את זה לפה ולשרוק את זה מטעת עוברת, כי הרבה דברים מתחבר לי. את רוצה את זה קוגיות? אני רוצה את זה קטעי גולים. אוקיי, קטעי גולים, בסדר?
אוקיי, ואני כותבת את השומר, ותוך כדי זה שאנחנו חוקרים, אני רוצה לדבר איתם על ההתנהלות הכלכלית שלנו. כן. בסדר? כן. אז למה הזמנתי את נעמי ומינדי והיה חשוב לי שהם יגיעו היום חוץ מזה שהם מקסימות? זה גם סיבה טובה. כי אני שומעת בלי סוף את המשפט, אוכל בריא הוא יקר. ואנשים לא רוצים לאכול ולעבור לאוכל בריא כי הם חושבים שזה יקר. וכמה שאני מנסה לשכנע ולהראות להם ממצלי, במה קורה לי פה, במטבח, בבית, לא מאמינים לי. באמת לא מאמינים לי שזה לא יותר יותר יקר. נכון שאורז מלא עולה יותר מאורז רגיל, אבל זה לא יותר יקר בסופו של דבר. אז היה חשוב לי שתגיעו לפה, כדי שתסבירו לנו למה זה לא יותר יקר. שתגיע עכשיו? כן, בסדר. אז אני חושבת שהדבר הכי חשוב, שאנחנו עושים את המעבר מהסל הרגיל שלנו לאוכל יותר בריא, זה שאנחנו מורידים מהסל הרגיל שלנו את דברים שלא תומכים לנו, זה כמו בכסף. אנחנו מורידים את הדברים שלא טובים לנו לאורך החיים שלנו. למשל, עשינו סקר לפני שבאנו לשידור איתך הילד. כן. ואת הסקר שאלנו אנשים, ביקש מהם להגיד מה יש להם לסל השבועי. וראינו את זה הרבה מאוד אנשים, ראינו השתייה מוגזת וממותקת, ראינו הרבה חטיפים או בורקסים, או הדברים היקרים ביותר היו הדברים הקפואים, האוכל קפוא, מוגזת. וזה הדברים שאנחנו פשוט מורידים אותם מהסל. אז אם אנחנו מורידים אותם מהסל, אנחנו כבר חסכנו כסף, זאת אומרת, אנחנו מורידים את העלות שלנו, ואז יש מספיק כסף כדי לקנות את האורז מלא, שקצת יותר יקר. ועוד מעט נראה ממש נתונים על זה. כן. ממש נתונים שאתם עשיתם גם סקר וגם מחקר. כן. עליו נראה ממש נתונים שאתם ריכזתם. זה פשוט מאוד שאנחנו משנים, זה לא שאנחנו ממשיכים לקנות מה שקנינו עד עכשיו ומוסיפים את הדברים, אני שמה כבר מהקוד היקרים. אנחנו פשוט עושים שינוי בכלל הסל שלנו, ואנחנו מצאנו במחקר שעשינו שהסל אפילו יכול לצאת לסופו של דבר יכול להיות יותר זול. אנחנו יכולים להוריד את העליות שלנו על האופן המשמעותיים בזה שאנחנו משנים את אורך החיים שלנו ואוכלים דברים. אוקיי, משנים את המצרכים שקונים, מורידים הרבה דברים שבעצם לא בריאים, לא תומכים בבריאות שלנו, ובריאים, כן, ובסוף על הסל. על הסל, על סך הכל, וגם אנחנו למדנו שצריך לרבות בפירות וירקות. אם אנחנו עוברים לאכול יותר בריא, אנחנו אוכלים הרבה יותר ירקות, הרבה יותר פירות, ופחות דברים מתועשים, מתועשים, תודה רבה. אז זה גם כן, אם אני משווה פירות, תעלו שהפירות ירקות לאוכל כפול, פשוט אני מורידה המון כסף, הרבה יותר זול. ועוד משהו שמצאנו, זה שאוכלים פחות. אם אני אוכלת טוב ושומרת על אוכל בריא, הגוף שלי מתפקד יותר טוב, צריך פחות. אנחנו ניכנס לזה בהמשך הערב, לזה שצריך פחות זה מאוד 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 משמעותי. אתם מלוות משפחות בכלל בהתנהלות הכלכלית שלהם, בלי קשר לאוכל בריא, גם בהתנהלות הכלכלית בכלל. ואתם אמרתם לי שיש חמישה או שישה שלבים שאתם עוברים עם משפחות כדי להגיע להתנהלות כלכלית נכונה. נכון? אני אשמח ככה שתספרו לנו מהם השלבים האלו. אז הדבר הראשון, אני רוצה להגיד שזה השלבים שאנחנו מלוות על אנשים, זה כמו תהליך. יש התחלה ויש סוף ועוברים משלב לשלב אחד אחרי השני. אוקיי. הדבר הראשון שצריך לעשות זה קודם כל לעשות סדר. שיש לנו סדר הרבה יותר קל לנו להתחיל לחשוב אחרת ולהתארגן אחרת אם אנחנו עושים סדר ולראות מה שיש. אז סדר אנחנו עושים סדר בבית, סדר בניירת, סדר בקון, סדר פיר בארון. אז זהו, רציתי להגיד שאנחנו עכשיו נקראת פסח באמת לא עושים סדר. נכון. הרבה דברים. נכון. אז זה זמן מצוין לעשות סדר גם בניירת,
ובדברים הפיננסיים שלנו. כן, לראות מה יש לנו. פשוט להסתכל ולראות מה יש לנו. וזה אנחנו יכולים למצוא בניירת הרבה פעמים. נכון, זה השלב הראשון. קודם כל, לעשות סדר. לעשות סדר. סדר זה דבר טוב, מקום טוב להתחיל. מעולה. לפני שאנחנו ממשיכות לשלב הבא, אני שמתי שם זית. אני מעבירה את זה לתבנית. לשפוך את זה, כן, לשפוך את זה, ואז להיכנס לתנור. בזמן שנעמי שופכת את זה, תסתכלו, אני שומרת את כל הצ'ופצ'יקים. הבצל, אתם רואים אותו? השאריות של הבצל, השאריות של הקישור, הכל שטוף ומקולף. הקרשה, השאריות של הקרשה, כל זה שומרים, ובסופו של דבר אני אוסף את זה בפריזר, ולראות, אתם לראות? כן, את יודעת. תסתכלו מה אני עושה. יש לי שקיות כאלו? אתם רואים? כן. יש לי פה כל מיני שאריות. כן. הנה זה דלעת למשל. לפת. סלרי. ואז אני שומרת את זה. בסופו של דבר כשמצטברת שקית או שתיים, אני שמה את זה בציר עם הרבה מים ועושה ציר ירקות. וואו. זה יופי. במקום לקנות עמקות מרק וזה אז כל המאכלים מקבלים טעם וערך תזונתי מאוד גבוה. יפה מאוד, הנה כבר לנתתי לך. זה לא פעם נתתי לי. זה לא פעם נתתי לי. יפה מאוד. יפה מאוד. אוקיי, עכשיו, ואני נכנס לתנור, מלח ופילטר ותבלינים הכל אחת. יופי. זה נחלו, יש לו זמן עכשיו בתנור. בסדר, שלב הבא, המרק. ואנחנו נתחיל להכניס את המרק. כן, זהו. אז השלב הבא בתהליך עם המשפחות, זה השלב של... להגדיר מטרות, מה אנחנו רוצים בעצם בחיים שלנו, בחיים הפרטיים, אני לעצמי ולמשפחה שלי. וזה כמובן, תמיד אנחנו אומרים שצריך לעשות את זה בשיתוף יחד עם כל בני הבית. כי אני לא רוצה להחליט בשביל אחרים מה הם רוצים, אני אחליט בשבילי מה חשוב לי, okay. אבל אני יכולה לשבת עם הילדים הגדולים ועם הבן זוג, אם יש בן זוג, ולהחליט ביחד כל אחד מה הוא רוצה, מה חשוב לו, ולפי זה לתכנן את המטרות, של המשפחה. לדוגמה. לדוגמה. מה יכול להיות חשוב? למשל... אוכל בריא. נכון. אוקיי. נכון, חשוב מאוד. אוקיי. ואני רוצה שכשאנחנו מחליטים על אוכל בריא למשל, שהילדים יהיו שותפים להחלטה הזו. אוקיי. חשוב להם, חשוב לי, ואני רוצה שגם הם ידעו כמה זה חשוב לבריאות שלהם, לאכול אוכל בריא. אז אם יש אחר כך הסכמה, כשאנחנו עושים את השינוי בסל הקניות שלנו, הם יעזרו לי והם יזכירו לי, אז נורא כיף לעשות את זה ביחד. נכון. אז יש לנו עבודה בשיתוף פעולה עם המשפחה, אנחנו מאוד אוהבות את זה כשכל המשפחה ביחד בעצם משתתפת. כמו שאנחנו נשלות עכשיו ביחד. לא ברור. יש לנו מטרה, נכון? צריך להכין ארוחת חיים. ארוחת חיים. ארוחת חיים. אז אמרנו לעשות סדר ולהחליט על מטרות, שותפות, ערכים שחשובים לנו, ומשם אנחנו מתחילים. זה להתחיל, זה הבסיס. שלב הבא. שלב הבא זה סדרי עדיפויות. אנחנו מסתכלים אחורה קצת לראות על מה כל משפחה מוציא את הכסף שלהם. מה הם קנו בתקופה האחרונה, מה הם קנו בשנה האחרונה, ולראות אם כל מה שהם מוציאים כסף זה דברים שחשובים להם. אם באמת יש ערך למה שהם קונים. אנחנו הרבה משתמשות במילה ערך. זאת אומרת שאתם עוברות על מה הם קנו, מה הם קנו, זה מבין בורקים אם זה מתאים למה שהערכים. הם הרבה פעמים מוציאים בתוך התקציב שאנשים מוציאים כסף על דברים שהם פשוט שכחו שהם קנו, לא היו צריכים אותם, היו מופתעים. אנשים מאוד מאוד, אני כבר אתן לך דוגמה. זה דוגמה קלאסי אצלנו, כי אנחנו מוצאים את זה יחסית די הרבה פעמים. עושים, מסתכלים על מה אנשים מוציא כסף בחודשים האחרונים ומגיעים לראות קפה טייקווי על הדרך. קפה לדרך, אוקיי. כן, את יודעת, קפה, קפה במאפה. קפה, זה 10 שקל, 12 שקל, אולי חמש שקל. זה לא הרבה. זה לא הרבה כסף, נכון. אבל אנחנו מסתכלים ומסתכלים את זה לחודש אחד, יש לנו כמה לקוחות שזה מגיע ל-800-900 שקל בחודש על קפה טייקווי. שואלים, יש שני לקוחות שונות שיש את המצב הזאת, אחת שאלתי, היא הייתה בהלם, מה פתאום? אני... 800 שקל? לא, לא, ממש לא שווה, לא חשוב לי, והשנייה, שהיא עובדת מהבית, היא אמרה לי, את לא מורידה ממני את הקפה, זה חשוב לה, ואמרתי, אחלה, אז אנחנו לא מורידים את הקפה, אם זה חשוב, אם חשוב, זה ערך שלה,
אז אנחנו מחפשים מה הסדרי עדיפיות של משפחה, לכל אחד במשפחה, מה חשוב להם, ואנחנו מנסים דרך לבנות תקציב חדש, שיש בו את כל הדברים שחשובים, ואנחנו פשוט רדנו הצידה את הדברים שלא חושבים, למשל כמו הפסמה והאוכל מחצויה שאנחנו לא צריכים, שלא תומך בגוף שלנו, גם באוכל הגורי אנחנו מורידים את זה. גם בתקציב אנחנו רואים את הדברים שלא תומכים בנו בפנים. מה, בערכים שלנו. נכון. זה לא עושה לנו את זה, אני אומרת לאנשים, אם זה לא עושה לך את זה, לא תקנה. בגלל זה אנחנו מתחילים עוד לפני הכל להבין מה חשוב. כן, בדיוק, להבין מה חשוב, ואז קל יותר לעבור לשלב הבא, שהוא איזון התקציב. כי כלל מאוד חשוב זה לא להוציא יותר ממה שמרוויחים, יותר ממה שנכנס הביתה. צריך לדעת מה ההכנסות שנכנסות הביתה, כולל הכל. זה לא רק משכורת, זה הרבה פעמים יש עוד הכנסות קטנות, יש אולי מתנות שמקבלים מהורים, מדודים, מקבלים קצבאות, נכון. קצבאות ילדים, או קצבאות נכות, או קצבאות מהצבא, לא משנה. כן, צריך לבדוק את כל הסל, כל מה שמקבלים, הכל זה הכנסה, קודם כל, כי יש, נכנס, תמיד יש דברים שנכנסים הביתה, אז אנחנו בודקים את ההכנסות. וההוצאות חייבות להיות, ולו בשקל אחד פחות, מסך ההכנסות. אוקיי. ואז, כדי לסדר את זה, אנחנו בדקנו מה המטרות שלנו, ומה הערכים שלנו, ואז אנחנו בודקים סדרי עדיפויות, על מה אפשר לוותר? אני רוצה להגיד, מה אפשר למקד? אני עושה רגע הפסקה, כי אני רוצה לחזור למתכון. אנחנו עושות מרק כתום, לא סיפרנו להם. כן, ואנחנו עושות מרק כתום. אני אגלה סוד. כן. המתכון המקורי להיום בערב לא היה אמור להיות מרק כתום. הוא היה אמור להיות מרק של שורש פלרי וברוקולי. מרק מעולה, מרק מוקרם, טעים מאוד. אבל מה, כשהגעתי לקנות שורש סלרי, מה התברר לי? שאני לא מצליחה למצוא שורש סלרי גדול ויפה, כתפה שלושה ראשים כאלה, גדולים ויפים. כנראה זה לא העונה, אני לא יודעת בדיוק מתי העונה של שורש סלרי. הם היו קטנים, וזה עלה בסופו של דבר מאוד יקר, לקנות 10 קטנים כאלה. כן. וגם הם לא משהו, כי זה לא העונה כנראה, הם קטנים. אז עשיתי שינוי בתוכנית, והחלטנו לעשות מרק כתום. אז יש פה בטטות שחתכנו, וגזר, דלת שאני צריכה להביא, ובצל, ואנחנו נוסיף גם עדשים כתומים, אני אביא את הדלת, להוסיף פה בינתיים מים? כבר, נוסיף את הדלת ואז נראה בדיוק כמה מים, כי אני לא רוצה הרבה מים. כן. בסדר? בוא נתחלק על הדלת שנוכל... נחתוך את זה מהר. הנה, זה ככה. אבל כן, מה שאת עשית עכשיו, בסופר, בשוק, שראית שלא קיים את מה שהרצית, זה לא בעונה, זה יפה יקר, כך אנחנו קוראים לכלכלה בריאה. עשית החלטה שזה גם טוב לכיס שלך, וגם טוב לבריאות. כן, אני, בדרך כלל אני מתכננת תפריט שבועי מראש. כאן בבית, באמת, אני מתכננת מה אנחנו רוצים לאכול, וככה אז אני יודעת מה אני קונה בשוק, אבל הרבה פעמים זה משתנה, כי או שאני לא מוצאת את מה שאני רוצה, או שאני רואה שיש דברים שהם שייכים לעונה. כן. ואז חשוב לי לקנות את מה שיש בעונה. אז זה בדיוק אחד הטיפים שעוד נרחיב עליהם עוד מעט. כן. בדיוק את עובדת לפי הטיפים שלנו. כן. מעולה. מצוין, מצוין. כן, נכון. מה עוד? אני רוצה להוסיף עדשים. יש פה עדשים כתומות. בסדר, אפשר להנביט אותם שזה ערך התזונתי יותר גבוה. אני מוסיפה אותם ככה, כמו שזה. את יודעת, אני מאוד אוהבת מרק כתום, אבל אף פעם לא הכנסתי פנימה גם עדשים כתומות. כן? כן, תמיד אני עושה את זה רק עם הירקות. עכשיו למדתי משהו חדש, זה כיף. מינדי, מים, מוסיפים מים לא לגמרי, לא... רק עד... לחסות ממש עד הקו של הירקות, כי אחר כך... סליחה, אחר כך אני רוצה להקרים את זה עם חלב סויה. בסדר? אז אני לא רוצה שזה יהיה יותר מדי נוזלי. אחר כך אנחנו נבדוק אחר כך את הסמיכות, אחרי שזה יתבשל, ואז אנחנו...
נבדוק את זה עוד טיפה, כן, עוד עוד, כי עדשים יצטרכו עוד מים. מסופכים מים. מסופכים מים, כן. אז אל תדאגו, כל המתכונים יהיו אחר כך באתר, אתם תוכלו לראות גם את השידור החוזר, תודה מעולה. גם את השידור החוזר, יש לו הקו שלי, שם הבקיע את זה. וגם כל המתכונים אחר כך יהיו באתר, אז בכמויות המדויקות, הכל יהיה בסדר. אז זהו. אני שמה את זה על הגז, ואנחנו נחזור את זה עונה שזה יתרקח. בסדר? בסדר, תמור. שיש זה מרק, הכי... כן, מרק אתה מתרקת, בחורף הוא נורא מחמם, מאכלים קטומים יש להם אנרגיה חמה. אני מוסיפה גם ג'ינג'ר. ג'ינג'ר בכלל מחמם, זה בעולם. כי בבית, אני אוהבת מאוד ג'ינג'ר. פחות אוהבים אותי בבית, אז אני... ואת מבטרת. אני מבטרת, כן. אבל לא נחזיק שום, ועוד דברים. וייתו. בדיוק. אוקיי, יופי. אז נמשיך למתכון הבא, וככה נעבור במהירות על שלושת ה... נכון? או שלוש? שלושת הנושאים הבאים, כי הכנתם לנו עוד 10 טיפים. נכון. שגם לזה אני רוצה לעבור. נכון. יש לנו שני דברים נוספים. שני דברים נוספים. כן, אחרי שהצענו את התקציב, הגענו למוזן שיצאנו פחות כסף ממה שאנחנו מרוויחים, אז אנחנו מתמקדים על החובות, להגדיר את החובות שלנו. כי בעצם יש לי תקציב מוזן, שבתוך התקציב יש את הגדר של החובות, ואז אני עושה פוקוס עליו, וברגע שמגדירה את החובות, יש לי כסף פנוי בתקציב. והחובות הן המינוס, הם התשלומים בכרטיס האשראי, הלוואות שלקחת מהבנק או מהמשפחה הרבה פעמים. סליחה, שנייה. מה שלך? הכל שנכנסו לתנור. אין לבד, אנחנו עכשיו נכניס את זה. קרובית, כבר חתכתי אותה מראש, כי קרובית צריך לשטוף די בקפדנות ולהשרות אותה במי חומץ, בייחוד כי זה קרובית אורגנית. כמה זמן לשרות אותם במי חומץ? רבע שעה 20 דקות במי חומץ, ואז אם יש כל מיני דברים הם יוצאים החוצה, וזה נקי ושטוף, אז אני רק רוצה להוסיף את זה לתכנית שיש לנו. סליחה מדיינות, כן? זה בסדר גמור, רגע. אבל שוב כאן, אתם יודעים שהזרקנו את זה, תנו, אמרתי לה, תמירה את זה, משהו פסטר לי. זה לא כמו שאני רגילה. זה כבר מירה את זה. כבר מירה את זה, אבל כבר מירה את זה. כן, זה ניגום. וואו. תגידי גם, באיזה טמפרטורה אתה מתה בתנור? נכון, 180 מעלות. אפשר לחכות שהירקות ממש ממש יהיו רכים, ואפשר להוסיף את זה, אפשר להוסיף את זה לפני, שהם עדיין קרנצ'ים כאלה. כל אחד משהו אוהב. אני אמשיך מהחובות. אני בינתיים תגידה את זה. בסדר. אז אם אנחנו עושים פוקוס על החובות, ואנחנו מלמדים אנשים איך לזרז את זה, ויש את כל החובות. אז שיהיה יותר כסף פנוי בתוך התקציב בשביל כל המטרות. הגענו מהתחלת הדרך, הרבה מאוד מטרות, דברים שחשובים לנו לעשות עכשיו ובהמשך הדרך. אז אנחנו רוצים שיהיה לא רק תקציב מוזן, אבל גם כסף כדי לחסוך בשביל העתיד, בשביל המטרות שלנו. אנחנו חוסכים את רוב הכסף שלנו, בזה שאנחנו מחזירים את ההלוואות. כן. אתם רואים, בהתחלת החודש יורד, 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 כי לקחנו הלוואות, שילמנו בתשלומים, שעוד מעט אם מדבר על זה, כן. אבל אנשים שקונים בתשלומים, לוקחים הלוואות, בהתחלת החודש הם כבר מתחילים את החודש מברכות כסף ממה שהם מרוויחים. אם צריכים לחזר את זה, להחזיר את זה לאנשים אחרים. אז יש רק פחות כסף בשביל השוטף. כן. אז כל פעם שאנחנו קונים עוד דבר בתשלומים, אנחנו משאירים לעצמנו לחודש הבא פחות כסף בשוטף. כדי כאילו גלגל שלג. אז מה אנחנו עושים אם התחלנו לעבוד עם תשלומים וכבר... אנחנו מחזירים חודש אחרי חודש, מחזירים את כל התשלומים, ומהיום מפסיקים לעבוד בתשלומים. זאת אומרת, לא נגיד שהיום יש לי עוד, נגיד, תשלומים ל... לא יודע, 3-4 חודשים.
היום אני לא מגדילה את החוב שלך. היום אני משלמת מזומן. אז שיגמרו את השנים, עוד שבעה, חמישה, אפילו שנה. ואז כל הכסף, אני יכולה להסתכל בתשלום באיסטרקארט שלך, לראות כמה כסף יורד לך בהתחלת החודש, ותראו כבר כמה כסף, יותר כסף יהיה לכם בתקציב בהתחלת החודש, שתראו את זה. זה פשוט חוויה. לראות את זה שמוציאה למישהו אחר, ופתאום זה בא לכם הכיס. זה הרגשה נהדרת. ממש, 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 ממש. ואז מגיעים, אם יש לנו עכשיו כסף פנוי, כי גזרנו כל החובות, מגיעים לשלב השישי, שבוע הכי כיף בעיניי. שנייה, דקה, אנחנו עוברים לקינוח תפוחים. בסדר? אז אני ככה חותכת תפוח, אני חותכת פשוט ככה, מרובה כזה. ככה. זהו, ואת הליבה פשוט יצאה, ומזה אני חותכת קוביות. דרך אגב, אני רק דקה לפני כן על הכינוח. אנחנו עושים כינוח מתפוחים חיים. זה פשוט כינוח ממש ממש טעים. עשיתי אותו לפני שבועיים, הבן שלי התגייס לפני שבועיים, תומר שהיה צלם. שיהיה בשעה טובה. תודה, הוא התגייס. מהיום שלי הצלמת. שעומד מאחורי המצלמה. נכון מקסימה, שעומד שם מאחורי המצלמה. אבל עשיתי את זה למסיבת גיוס שלו, את הכינוח הזה. וכולם התלהבו. כולם התלהבו, אנחנו רגילים לבשל בזה ולאפות, כן, כן. אוי, זה חינוך מעולה. אז אנחנו פותחים את זה לקוביות קטנות, גם ככל שהוא עומד יותר זמן בחוץ, אז הוא הופך להיות יותר טעים, כי הוא מפריש נוגלים. הוא כאילו מתבשל כאילו במיץ של עצמו. יפה. אוקיי, מינדי, כן. טוב, אז זהו, אז הגענו לשלב האחרון, אחרי שהחזרנו את החובות, בעצם התפנה לנו כסף, ואז מה שאנחנו אוהבים לעשות זה מה שאנחנו קוראים למנף את הכסף. וגם אני תמיד אומרת שאפשר בשלב הזה גם להגדיל הכנסות. למה? כי כשעדיין התקציב לא מאוזן, גם אם מגדילים הכנסות, בעצם לא נדע לנהל את הכסף. אז גם כשמגדילים הכנסות, עדיין לא, בעצם אנחנו מגדילים גם את ההוצאות יחד עם הגדלת ההכנסות. אבל היום שכבר התקציב מאוזן וגם החזרנו חובות, אז איזה כיף, התפנה עוד כסף ואפשר להגדיל הכנסות ואת כל הכסף שהתפנה ואת הכספים שאנחנו מרוויחים מהגדלת ההכנסה, אנחנו מתחילים לחסוך לטובת המטרות שהגדרנו בתחילת התהליך. ואז בעצם מה יותר יפה מזה וכיף מזה שהנה יש לי כסף סוף סוף, ואני חושבת לקראת המטרות שלנו, של המשפחה, של מה שאנחנו רוצים לעשות ביחד, ומגיעים להרבה דברים. מעולה. אחד מהדברים אני רוצה להסיק במינוף הכסף, זה להתחיל לחשוב קצת אחרת על הכסף שלנו. הכסף הוא משאב, והוא יכול לעבוד בשבילנו. אנחנו לא צריכים לעבוד בשביל הכסף, אנחנו צריכים להגיע למקום שהכסף מתחיל לעבוד בשבילנו. לחשוב איפה לשים את הכסף, שהכסף ירוויח עוד יותר כסף. אז אם יש לנו מטרה ללכת, אני לא יודעת, לטיור, אוקיי, אני רוצה ללכת לטיור משפחתי, והיום אני אקח את הכסף שאני מרוויחה, וכל חודש אני אשקיע, אני שם את זה בהשקעה, והפיק שנותן לי ריבית, אני בעצם מגיעה למטרה שלי הרבה יותר מהר, כי הכסף מתחיל לעבוד בשבילי, הוא נושא ריבית, הוא מושך וממגנט עוד כסף. אז אני לא משאירה את זה במקום שהוא יושב בארון או מתחת לבלטה, אני לומדת, למדנו איפה להשקיע את הכסף כדי שהוא יתחיל לעבוד בשבילנו. שזה אני חושבת הכי מקסים בכל התהליך, לבוא ממקום של איזושהי מצוקה כלכלית, למקום שהכסף עובד, אני יודעת שהכסף שלי הוא שם, הוא עובד והוא מרוויח כל הזמן יותר ויותר. עם הזמן אפשר גם להגיע למצב בעצם שהכסף מתחיל לעבוד עבורנו, יש לנו הכנסות פסיביות מה שאנחנו קוראים, ואז בעצם זו המטרה להגיע בסופו של דבר, ואז אפשר באמת להרגיש חופש כלכלי, אז זו המטרה. כן, זאת המטרה. אוקיי, לפני שנתחיל עם קמתם לנו 10 טיפים, נו מבינים, דיחינו לנו 10 טיפים, ואחר כך גם בהמשך אנחנו נדבר על פסח, נכון, וכל העניין של התנהלות כלכלית בפסח, ונערכים, והוצאות גדולות, כבר מדבר גם על זה. ולפני 10 טיפים אני רוצה להמשיך עם הכינוח.
ואני צריכה להעביר לך אותו מהבן בזו. אוקיי, בסדר, אז אנחנו נתחלף. בסדר. אוקיי. אני רק מפנה את הדברים. עד שאת מפנה את הדברים, אני רק אגיד שאני השנה מארחת בפסח אצלי, ואני כבר לוקחת פה כמה מתכונים. באמת? בטח. כן, התפוח עץ כזה, וכבר האמת שאתה מוכן בעיניי, בפני שהוא מוכן, זה מעולה. את יודעת שלפני שבועיים הייתי בכנס, תאוצה עסקית, ותפסה אותי שם מישהי שלא הכרתי. היא אמרה לי, התוכנית הקודמת הייתה על פורים. הכנו משלוחי מנות, הכנו גם פלפלים ממולאים. נאמרה, עשיתי כבר את הפלפלים ממולאים. אל תבדים לדעת, עשיתי כבר הכל, זה מצוין, מחכה לתוכנית הבאה. אה, זה יופי, כן. שלום לך, יואן כאן איתנו. נעים מאוד. עוד דבר, אני רואה שיש לכם, יש פה שאלות, אז ככה, אתם יכולים לכתוב לנו בצ'אט כל דבר שאתם רוצים, ולשאול את מינדי ונומי, אותי, כל דבר שאתם רוצים, ואנחנו ננסה להתייחס לשאלות במהלך התוכנית. אז יש פה שאלה, איפה להשקיע למשל, תנו דוגמה, באיזה אפיקים כדאי להשקיע בימים האלו? או, אני רוצה להגיד לכם שכל השקעה שאתם עושים צריך להיות מאוד מתוים עם המטרות שלכם. צריך להסתכל על מה המטרות שלכם, מתי אתם רוצים להגשים אותם, ובאיזה מדע למשל אתם רוצים להגשים אותם, ולחפש אפיק שנושא ריבית שמתאים למטרה. אז אם אתם רוצים ללכת לילדים, רוצים לשלם לילדים להשכלה גבוהה בעוד 15 שנה, אז לחפש השקעה שייתן לכם את התקופה של 15 שנה. זה דווקא מאוד טוב, כי הטווח הארוך של ההשקעה נותן ריבית הרבה יותר גבוהה. אז לעצמי, אני לא יודע מה המטרות של מישהו ששאל, אבל כשאתם חושבים על ההשקעה, לחשוב קודם מה המטרה, ואז מוצאים אפיק שהוא מתאים למטרה. אם אתם רוצים לטייל לאירופה, כן, אז בוא נגיד אירופה, אז למצוא השקעה לתקופה, אם אני עושה בעוד 3 שנים לטייל, אז אני עושה השקעה צמוד לאירו, בעוד 3 שנים. ואני אומרת, זה הדבר הכי טוב שאני יכולה למצוא היום, בשביל למטאים לעוד 3 שנים. כן. אוקיי, דקה הפסקה, הבאתי מצות. אנחנו נשתמש במעבד מזון לכמה דברים. ואני לא רוצה לנקות אותו באמת, אין צורך, בשביל מה. אז אני מתחילה עם משהו שהוא לא מלכלך את המעבד מזון מאוד כדי שאני צריך להחליף, אלא אם כן אני מעבירה בין מלוח למתוק, אז אני כן רוצה לנקות את זה בין המתכונים, אבל פה הכל פחות או יותר אותו דבר. בסדר? אז המתכון של התפוחים יהיה מתוק, אבל אני רוצה קודם כל להתחיל עם ירקות בתנור ולהכין את התערובת שעוד מעט נפזר כשהירקות יצאו. וזה ממצות. יש לי פה מצות מקמח מלא. כן. בסדר? אני משתמשת במצה אחת. אני אקח רק אחת. נוסיף יותר מזה. יופי. אני אוהבת מצות. אני מפוררת את זה לתוך מעבד המזון. ואני אוסיף. ככה. יש שם אגוזים כל מיני סוגים. יש שם גם קשיו, לא קשיו, סליחה, יש אגוזי פקן. כן. אפשר להביא לי. תודה. ויש גם אגוזי מלך ויש גם גזרעים של חמניה. אני פשוט מוסיפה. אגוזים. את קונה אותם קלופים? אני קונה אותם קלופים, אבל זה לא קלוי. זה לא קלוי ולא מומלח. יפה. טבעי. טבעי, כמו שזה, ברור. אוקיי. ועזורים. ונשים גם קצת דרך המניעה שיהיה לנו קצת אבק. אפשר כאן להכין קצת את ה... כן. נמצא, כן. אני מחייפת כי זה כיף לי לעבוד עם אישה בגלל, אחרי היום היו דברים, אני לא השתלטו על הדברים. זה כיף לי. אני אביא לי רק דקה, אני אראה שאני בסדר, אני אביא לזה ליש את הקטבה, אני אבטיח, וזהו. אולי, נכון? כן. אוקיי, גם מהתנור, גם מהתנאי. זה כיף.
כן, אוקיי. עכשיו יהיה קצת רעש. בסדר, זה התאורים שלנו. ועולה, אם נשים את זה בקערה קטנה. קערה קטנה. קערה מסוימת. יש פה שאלה האם כדאי לקנות קמח מצה. הקמח מצה הוא ממש ממש דק. יש פיורי מצה, לא הצלחתי כל כך למצוא, אבל אפשר להשתמש בו, אני לא אוהבת שהוא כל כך דק, לכן אני טוחנת את המצה. גם ככה צריך לטחון את האגוזים, אז כבר טוב יחד. אני גם מאוד אוהבת להשתמש במצות מקמח קוסמין. קמח קוסמין מלא, הם הרבה יותר טובים. גם אפשר להשתמש בו. אז זה יחכה בצד, עוד מעט אנחנו נוסיף את זה לרחות בפנים. בסדר? עכשיו נעשה את התערובת של התפוחים. וכל לפה אנחנו נערבב את מה שצריך לערבב עם התפוחים. אז בואו נראה מה צריך לערבב. ככה יש עוד סירופ מייפל וסוכר. סירופ מייפל וסוכר פה. בסדר? ככה. את יכולה מינדי להוסיף, יש במגירה הראשונה כפות. להוסיף שתי כפות של סירופ מייפל, ואני מוסיפה גם שתי כפות של סוכר קנים. בסדר? ככה? מעולה. וכשעשיתי את זה דרך אגב לתינוק של הבן שלי, במסיבת גיוס, עשיתי כמות פי שלוש ממה שהיה ממש כמות גדולה. כי היו הרבה אנשים. גם זה הרבה אוכלים, אבל גם זה נשאר אחר כך, וזה ממש טעים בתור ארוחת בוקר. וואו, ממש. כן, זה מעולה. להרבה? טעם בבוקר. טוב, אז אתה... זה סיר מייפל אמיתי. כן, כן. ואם אנחנו מדברים על עליות, זה קצת שתהיה יקר. זה יותר יקר, אבל הוא נשאר הרבה זמן, וזה נוסיף המון טעם של האוכל. כן, וגם הבריאות. נכון. עכשיו, זה מה שיקרה עכשיו. ככל שזה יעמוד יותר, אז התפוחים יתחילו להפריש מהסירופ ומהסוכר קצת נוזלים, והם כאילו יתבשלו. אפשר לתת לזה אפילו להכין את זה חצי יום מראש ולהשאיר את זה בחוץ, לא במקרר. וזה מצוין, אתם יכולים לראות את ה... טוב, לא רואים את זה עדיין, אבל עוד מעט אנחנו נראה פשוט את המיץ שנוצר. ותפוחי עץ, את משתמשת רק בסוג הזה? אני אוהבת את החרוצים, והיא גם ככה יש לזה קצת מפיקות, אני אישית יותר אוהבת אותם, אבל כל אחד מה שהם מתאים לו. אפשר, בין תפוחים אחרים. בטח, מה שהם מתאים לכם. אוקיי, אז בואו נעשה את התערובת שמפזרים מעט, בסדר? נגידי את זה בצד? לא, תשאירי לנו את זה פה. עכשיו אני אצטרף עוד פעם ככה, את הפקנים, את ה... אז בואי נעביר לך בסרט נעת. איפה הקוברה? רק את הדיגים. אולי קוברה, אין הקוברה, זה המצחה. זה מדוד. הקוקוס מדוד. אוקיי, פקנים. אני מוסיפה למעבד מזון שתי כוסות. שתי כוסות של אגוזי פקן. שימו לב שכל הקינוח הזה נשאר חי. לא, אפילו האגוזים לא מתבשלים אחר כך. כלום. זה פשוט מדהים. אנחנו מקבלים כל כך הרבה אנזימים חיים שזה מעולה. אני מוסיפה קוקוס, יש פה קוקוס, כן. מינדי, את רואה שם את התמרים במקרה? לא, התמרים בצהוב הזה. כן. כן, התמרים, תודה. אני מוסיפה רבע כוס של תמרים, אני מוציאה את הדברים. קינמון, כן, קינמון, נוסיף את התמרים. אני חושבת שרבע כוס זה בסביבות התמרים. קילמון בקטנצ'יק, צריך להיות בקטן שם, אני כבר לא מסתכל על זה, קטן של מצאת הקילמון. אוקיי, ו... אוקיי. בינתיים מה שאני שם את הדברים, בואו נתחיל לעשות ככה את הטיפים החלקה השני של הריוקי. אז הטיפ הראשון היה, אמרת לי, לעשות רשימה של מצרכים. נכון? נכון. זה מה שעשינו גם איתך. זה מה שעשיתם איתך, ממש, לקראת התוכנית. נכון. כשיוצאים לעשות קניות, בעצם חשוב לדעת מה אנחנו רוצים לקנות. איך נדע מה אנחנו רוצים לקנות? אנחנו עושים תכנון שבועי, מה אנחנו רוצות לבשל השבוע.
או אני אגיד אפילו מה רוצים, כי יש בתים שלא רק האישה בשלט, כי זה נהדר. אז מה התפריט השבועי? לפי התפריט השבועי, מכינים רשימת מצרכים, אותו דבר נכון. נכון, מכינים רשימה, אני יודעת כמה. אני בכלל אומרת, כדי לעבור לאורך חיים דברים, אנחנו לא נתכנן מראש את התפריט ונכין מראש את הדברים, אז אנחנו נוכל מכל הבא ליד, באמת, מה שיש לנו מקבל או מה שיש בדרך, כי לא יהיה מוכן. נכון, זה חבל לי להתכונן ולהכניס. נכון, אז צריך להתכונן גם מבחינת הבמה וגם מבחינת המצרכים. אז קודם כל, להכין רשימת מצרכים, מה אנחנו מתכננים להכין השבוע, ולפי זה לקנות. ואז קונים בדיוק מה שצריך. הרבה פעמים שלא מתכננים, אז מגיעים וקונים מכל הבא ליד, כי העיניים רואות ומתחשק, וזה יפה, וזה טוב, וזה נחמד. וחוזרים הביתה עם סל גדוש, שעלה מאוד ביוקר, ובסוף השבוע הרבה דברים נזרקים לפח, כי זה מתקלקל. נכון. אז קודם כל, טיפ ראשון, רשימה. מעולה. טיפ שני, אמרתם שזה לפעם בשבוע. כן, לקניות. אנחנו ראינו גם כן, שעשינו את הסקר, שאלנו את את הקהל שלנו, כמה פעמים הם הולכים לעשות קניות בשבוע, וזה נע בין אחד לארבע, חמש פעמים אנחנו ראינו, וכל פעם אם אנחנו, זה גם מראה את זה, חמש פעמים בשבוע זה כמעט כל יום. זה כמעט כל יום. ואז אנחנו ממש לא מתוכננים בכלל, כשאנחנו לא מתוכננים אנחנו מבזבזים, גם קונים משהו שאנחנו צריכים, וגם מבחינת כסף, אי אפשר לראות, אי אפשר לעשות חשבון כל יום כמה נוצאתי, ולהרגיש את ההוצאה. אז אנחנו ממליצות בחום לעשות קניות רק פעם בשבוע, לבוא עם רשימה ולקנות לפי הרשימה, ורשימה לפי מה שאנחנו רוצים לאכול השבוע. ואז כשזה מתוכנן, אז לא צריך לרוץ באמצע השבוע, כל פעם להוסיף עוד משהו, ועוד משהו, ועוד משהו, זה חוסר גם הרבה זמן. כן, זה הרבה זמן. וגם זמן שווה כסף. וגם כל פעם שאנחנו נכנסים לסופר, יכול להיות שזה רק לחלב, אבל יוצאים עם עגלה מלאה, כי הכל נראה. אני מפעילה את זה לשנייה. כן, שנייה. בסדר, ואז אנחנו נמשיך עם הטיפ מספר 3. ניתן למיקרופון. אוקיי, ראיתם את זה פשוט? משהו. ומהיר. אני אוהבת קטונים מהירים. אני רוצה עוד תמרים, כי אני אוהבת שזה יותר, אני אוהבת שהתמרים מחזיקים את זה. עכשיו זה פירורי כזה. אתם יכולים להסתכל, זה ממש כמו פירורים. אז את רוצה? אבל אני רוצה שזה יהיה יותר דביק. כן, אז זה הדבק. זה הדבק, התמרים זה הדבק. עכשיו אני אוהבת דבק בריא. כן, טיפ בריא, אני מעדיפה תמרים מאשר סילן, או תמרים מאשר דבש, למה? כי התמרים באים עם סיבים, סיבים תזונתיים, חוץ מזה שיש להם עוד ערך תזונתי, וסיבים זה מילת הקסם, כי הם אלו שעוזרים לסוכר, זה עוד אחד זה, הם אלו שעוזרים לסוכר לא להגיע מהר לדם, לא להיספק כל כך מהר, אלא לאט לאט, ואז אנחנו רוצים להשתמש בתמרים ולא בסילן. עכשיו זה קצת יותר דביק. זו דוגמה למשל שמשחקים עם התכונים. אף פעם זה לא לפי מה שכתוב, אם אנחנו מרגישים שאנחנו רוצים משהו שונה. לא זה כבר לפחד. אוקיי. עכשיו זה הולך ככה. זה בצידה. ופשוט אנחנו מפזרים את זה מעל. מה זה? את לא מרבבת? לא. את מניחה למעלה. כן, מניחה. ככה אני מגישה. זה שחבור. כן, אחר כך כשאני מגישה, כל אחד מקבל גם מהתפוחים וגם מה... פשוט, האם, ועוד מעט אנחנו נתאם. אני רוצה לתת לזה קצת לעמוד שהתפוחים קצת יפרישו מוזלים, אז אני עוד לא אתן לכם לאכול. זה הכינוח. זה הכינוח. עוד כמה דקות, עוד כמה דקות. בסדר? זה פשוט טעים מאוד. זה הכינוח. זה נראה יפה. מאוד יפה. מתחילים להיות מוזלים ככה למטה. אני מניח את זה בצד שהוא יופי. אוקיי. אני רגע בודקת דברים. את יכולה להמשיך לדבר על הטיפ הבא שהיה
לשלוח, את מי לשלוח לקניות? את מי לשלוח לקניות, זו שאלה טובה. אני בודקת פה, בסדר? אמרנו שצריך ללכת עם רשימה לקניות, אבל יש אנשים שקשה להם לעמוד ברשימה. הנה מינדי כבר מצביעה על עצמה, והאמת שגם לי די קשה לעמוד ברשימה, וקל לי להתפתות, אבל אני משתדלת מאוד להתמד, אבל תמיד יש מישהו בבית שיותר נצמד, אז לשלוח לקניות את מי שיותר נצמד. אני יודעת שכשאני שולחת את הבן זוג שלי, הוא הולך לפי הרשימה, ואם שכחתי משהו ברשימה, עבוד לי, הוא לא יזכור, הוא לא ידע, הוא נצמד לרשימה בעדיפות רבה. אז תשלחו את מי שבאמת יודע להתאמן לרשימה, זה יעלה לכם פחות. ברור. ברור, כי אני אגידו אותי הרשימה השנייה, אני בודד. נכון. אוקיי, תסתכלו, אל תכבד לך, אתם רואים? תגידי מהר. אוקיי. זה נראה כבר, זה נראה כבר. כן, ערבבת. מהבין. נכון, יראו לי את זה, עדים. כן, כן. יש לך צבע, כן, נכון. זה שלל צבעים. כן. אוקיי, ואז אני אכביל את זה עוד כמה דקות, ועוד עוד אנחנו נסיים. אוקיי, פה טיפה, ואז אני אסיים. אוקיי. זה. טוב. מרק, פה טיפה גם. אפשר לטחון אותו. אז לפני שנעשה את הקינוח נטחן אותו. כן, אוהב את זה. אוהב את זה. רגע, זה רופח. כן, זה ההוא. עכשיו נצא לטחון אותו. אני אוהב לטחון. בלנדר יד. כן, נורא נוח. אבל באמת זה יגיע. בואי נראה. אז בכלל אני אקרד את השיר. וכבר אנחנו נראה לכם. אפשר לראות משהו? להתקרב? כן? רואים בפנים? הוא לרדת? בסדר? רואים? אוקיי. אחלה. אז אני רוצה רק לתחום את זה. וגם עוד שתי דקות ירש. זה יהיה מאוד סומי עכשיו, כי לא הוספנו הרבה נוגלים. ואני רוצה להוסיף נוגלים. רגע, לפני התחינה. לפני התחינה אני מוסיפה שום. הרחנו טוב את השום היום, נכון? זה, כי אני קצצתי את השום מראש. את השום הטרי שקנית בשוק היום. לא, זה עדיין לא זאת, השום שנשאר לי עוד משנה שעברה. אבל זה כבר סוף, לא נשאר עוד יותר. אבל את יכולה להשתמש גם בשום הטרי. בטח, אפשר להשתמש בו, ברור, מצוין. אני מוסיפה איזה קו של שום פסוק טרי, לא למשל. לא בישלנו אותו עם המרק, כדי שהטעם יהיה הרבה יותר דומיננטי. בסדר? אנחנו מוסיפים אותו טרי אחר כך. אני יכול לשאול להוסיף שום אחר כך? נכון, אני גם תרגישה בהתחלה. הנה, אני לא קורא בדברים. זה טעם שונה, אפשר ככה ואפשר ככה. אני מאוד אוהבת שום. מינדי, ברמיים שאני תוכן את הכל, יש פה קופסה עם המחיה כחול. זה מלח גס. יכולה להוסיף קצת מלח? מה זה קצת מלח? זהו. תמיד אפשר להוסיף אחר כך עוד. אני מעדיפה שיהיה פחות מאשר יותר. כן, ואני מאוד רגישה. אני לא אוהבת מלוח. כאילו, אני מאוד אוהבת פתאום את הטעם של הבטטה והבלט. כשיש הרבה מלח זה מפריע לי. אז אני לא מרשת עם הרבה מלח, מי שרוצה יכול להוסיף לו. ההפך, אי אפשר כבר. זהו, עכשיו זה נראה כמו הרבה זה לי פה? עושה את חייבות. אני צריכה את זה קצת. מה שאני מוסיפה לזה עכשיו,
מרוב דברים אני כבר לא מוצאת מה המנועים. חלב סויה. בסדר, עם זה אני מקרימה את זה, וזה נותן לזה טעם מעולה. פשוט מוסיפה חלב סויה, לאיזה סמיכות שאוהבים, אם אוהבים שזה יותר סמיך אז מעט, אם אוהבים שזה יותר דליל אז אפשר להוסיף יותר, אפשר גם להוסיף קצת חלב סויה ועוד מים אם רוצים שזה יהיה קצת יותר דליל. שוב, לפי הטעם. בואו נראה. נכון יפה? כן. זהו, זהו, תראו את זה פשוט. מקסים. גם אני, באמת. שיק שק. כן. זה שרוצים לחשמל, וזה אנחנו נראות הכיור. ואנחנו נעביר לנו מנה לצלחת. ואנחנו ניתן לדם שיתאר. אוקיי. אני נראה לכם את זה נראה. עכשיו צריך להביא צלם. נכון. לצלם את המנות. לצלם את המנה. אפשר לפזר מעל קצת. בואו נפזר מעל קצת את רביליה. נומי, יש מאחורי חופסה על השיש, מאחורי חופסה סבולה או לא? סבולה כזאת? לא? על השיש, על השיש עצמו ליד הדג. אופה. יש פה פטרוזיליה, גם אורגנית כמו שטופה, הכל שטוף, אז רק לפסוץ את זה, וגם את הגיבולים האלה שומרים, לא זורקים. בסדר? זה נותן ערך לפרידה, זה הולך לפרידה. כן, כל זה הולך לפרידה. אוקיי, וקוצצים. יש פה שאלה ששאלו אותי למה לא שמתי את המלח בתחילת הבישול. בדרך כלל קטניות לא אוהבות מלח. כי אם אני מוסיפה מלח בתחילת הבישול כשאני בשלת קטניות, הפעם שמנו עדשים, הן מתקשות, לוקח להן הרבה זמן להתרכך. אז אני מוסיפה רק בגלל שיש קטניות את המלח בסוף, ואין שום בעיה להוסיף את המלח בהתחלה אם אין קטניות, זה לא משנה. אני שמעתי פעם, לא יודעת עד כמה זה נכון, שכששמים מלח בתחילת הבישול, המלח, הטעם שלו פחות דומיננטי, פחות מורגש. אם שמים את המלח בסוף הבישול, אז צריך כמות יותר קטנה של מלח לשים. אוקיי. אז אני לא בדקתי את זה, אבל זה טיפ שפעם קיבלתי, כן. אוי, זה יופי. וואו, איזה יופי. נכון? כן. וואו, אני אקרב לכם את זה. וואי, זה שלי. תורידי דוטי את הרבוקה. בסדר או לא? רואים? מצוין. זה נכון? מעולה. דם, אתה רוצה לטעום? בשמחה. אני אביא לך כך. אוקיי. טוב. רגע, אני אקח את הבלגן. אם כבר התחלנו עם הפטרוזיליה, אני אסיים עם הפטרוזיליה, נקצוץ עוד קצת פטרוזיליה, אני צריך בשביל הירקות של בתנור בסדר, נקצוץ קצת, ואתם רוצים בינתיים להמשיך לספר על הטיפים. כן, טיפ מספר, הגענו לטיפ מספר 5, יש לנו במלא דברים מספר, בואי נגיד את זה, אנחנו נכנסים לסיים, חולה זה לא, זמן רעת, זמן רעת, צ'יק צ'ק. אז הטיפ מספר, אולי זה 5, נראה 4-5, זה ללכת לקניות במקום שאתם יכולים לקנות את הסל הכי זול. אנחנו לא רוצות לשלוח לכם לפה ולשם ולעוד מקום. ללכת למקום ש... או אזור שנוח לכם, אם יש 2, 3, 4 סופרים בשוק באזור, להשוות, כל פעם אחת, להשוות אותם ולראות איפה אתם קונים את הסל הכי זול, ושם תעשו את הקניות שלכם. ושם הסל, לא על מוצר. הסל, בדיוק. כן, הסל, לא על מוצר. זאת אומרת, יכול להיות שכמה מהמוצרים בתוך הסל יותר יקרים
בחנות אחרה מאשר בחנות אחר. אבל אנחנו מחפשים את כל הסל. אם הסל יוצא לכם יותר זול, בסופר אחד, ספציפי, אז לכו לעשות את הקניות שם, ולא צריכים להתרוצץ בין חנות לחנות, כדי לקנות את הפריטים הכי זולים. תסתכל על הסל. גם כן, לעשות את הקניות משהו קשה, שלא נעים לו, וצריך להתרוצץ ולעשות את זה הרבה, זה גם לא כיף, נכון. אנחנו רוצים להפוך את זה למשהו שמאוד שגרתי, מאוד קל לעשות, לעשות פעם אחת בשבוע, לפי רשימה, בחנות שמוכר לכם, כמו בביתה. כן, מעולה. ונעמי, אנחנו מתחלפות? כן, ברצון. בסדר? תוך כדי זה שאתם מספרות על הטיפ השישי, אני רוצה לעשות את הקינוח. הטיפ החמישי. נכון, תוך כדי זה, דקה, אני אתחיל את הקינוח, אני אסביר מה אני שמה, ואז לוקח את הזמן. בסדר? כדורי בראוניז. ממש, מה זה טעימים ושוטים? דקה עבודה, דקה עבודה. דקה עבודה. ככה. יש צימוקים ואיפה זה מלך. נכון, איפה זה מלך? נראה שאני מתוכה במתכון הנכון. אוקיי. ככה, אני שמה כוס צימוקים, לא. קודם תאגוזים? קודם תאגוזים. כן, אני רוצה לתחום אותם לפני הצימוקים, כדי שהם יהיו מביאים. התפוררו. אז כוס מלאה. זה אני מבינה כוס מידה בעצם. זה מידה, כן, בדיוק. כוס אגוזים. אוקיי. זה לא בחשמל? זה לא יעבוד, זה לא בחשמל. תחון, הבא בתור זה כוס צימוקים. כוס צימוקים. עכשיו מה שיפה זה ככה. אני שמה את הכוס צימוקים, ואני טוחנת, עד שזה מתקבל ככה, תראו מין מרקם כזה, קרמי כזה, כי הצימוקים מתחילים, הם פה הצימוקים מדביקים. כמו שמקודם היה. אני אוסיף קקאו, שזה מדוד, אני אשפה שתי כפות גדושות של קקאו, קקאו איכותי, זה בריא, אני מוסיפה אותו, בלי סוכר ובלי שום דבר, ואני ממשיכה לתחום. עכשיו, מה שיקרה זה שהאגוזים יפרישו את השומן שלהם, הצימוקים מפרישים את הנוזל שיש בתוכם, ונהיה דבק. אתם פשוט רואים את זה. ככל שאנחנו תופנים יותר, זה יהיה יותר דבקי. גם אתה חבר משנה, אתה יכול לנו, יש לך... לא, בשלט לא אופה, איזה אופה. יש לך לאכות את זה, זה מאוד ככה. מצוין, תסתכלו. וואו, זה רואים? כן, אנחנו נעשה מזה. נעשה מזה כדורים? נעשה מזה כדורים. אנחנו נעשה כדורים ואתם תספרו. וואו, איזה כיף. משהו. אוקיי, עכשיו בואו נראה. נעשה כדורים. נביא את הכלי היפה. את המנג'טים היפים. וקוקוס. אנחנו מגלגלים את הכדורים בתוך קוקוס. אפשר לגלגל את זה בתוך אגוזים, אפשר לגלגל את זה בתוך אבקת קקאו, מה שרוצים. אבל אם בקוקוס זה יפה כי הצבע, אני בדיוק, אני מאוד אוהבת את הקוקוס וזה טעים. פשוט, ככה, מתנגל. אני אשאל אותך גם אם זה בריא הקוקוס, כי הרבה פעם אמרו לי שיש בזה אחוזי שומן גבוהי. יש בזה שומן רבוי בקוקוס, אבל זה שומן רבוי צמחי. לקוקוס יש הרבה תכונות ניפוי, המון.
הוא אנטי-בקטריאלי, הוא אנטי-ויראלי, ומאוד בריא לכל פוקוס מדפן. שוב, לא כמו כל דבר, לא במידה. במידה. אבל הוא מצוין. אוקיי. אז ספרו לנו על הטיפ החמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, עשירי. נמשיך הלאה. אז הטיפ הבא זה, שימו לב למותגים. הרבה פעמים אנחנו על מותג משלמים הרבה כסף. אז כשהולכים לסופר, תקנו את המותג, את מוצר הבית. היום הרבה מאוד סופרים, רשתות, קונות מוצרים, אותנו מוצרים בעצם, אבל עם השם שלהם. אז יש פה, אנחנו מרוויחים את פערי התיווך, וזה עולה לפחות. אז כדאי לבדוק. מה מוצר הבית? למשל מוצר של מגה, במגה. נכון. נכון. יש גם את הלייף בסופר. בדיוק. אוקיי. אז זה בדרך כלל יותר בזול. שוב, תמיד תשבו. כי אנחנו מדברים בהכללות, והכללות זה נכון, באופן פרטי. צריך להשים לב. כן, באופן מקרי יכול להיות פתאום הפוך, אבל תבדקו, לגופו של עניין, לרוב זה נכון. אז הטיפ הבא זה לשלם במזומן. כשאני אומר מזומן זה לא חייב להיות בשטרות, אבל תשלום אחד. לא בתשלומים. כן, בתשלום אחד או בתשלומים. מאוד מאוד חשוב, כי כמו שאני הסברתי בקודם עם ההלוואות והחובות שלנו, תשלום בעצם חוב, וחודש הבא אנחנו צריכים לשלם אותו, ונמשיך לשלם אותו, וזה מוריד מאיתנו את הקטע פנוי בתקציב. אז להפסיק לעבוד בתשלומים, ואם אין לכם מספיק כסף, אז תקנו מה שיש לכם מספיק בשבילו. ותבור עם סכום מסוים, אם זה 500 שקל לשבוע, 600 שקל ולא לעבור אותו. אם אנחנו מדברים על סדרי עדיפיות, תשימו חלק מהעגלה את הדברים שחייבים, וחלק מהעגלה את הדברים שנחמד שיהיה, ותבקשו את מהקופאי לעשות את התיקון ביניים, לראות איך אתם עומדים, ואם עברתם את התקציב, אתם מחזירים, נו, קונים את הכל, אפשר גם שבוע הבא, אנחנו עושים קניות פעם בשבוע, נכון. אז לא דווקא לקנות את כל השבוע, זה אפשר גם שבוע הבא לקנות. מעולה. אוקיי. הנה, הטיפ הבא השביעי זה לקנות ירקות ופירות בעונה. הנה, הילד נתן כאן קודם דוגמה נהדרת עם השורש סלרי, שהיא רצה להכין מרק משורש סלרי, אבל זה לא העונה. ומה שיש עכשיו הם קטנים ויקרים, ובדרך כלל הם גם פחות טעימים. כשקונים פרי בעונה או ירק בעונה, הוא הכי טעים והכי מזין והכי בריא. ועובדה מה המחיר שלו, הכי נכון. כן, אז הנה, קנית עכשיו 10 קילו שום, תראה, לכל השנה, כי לא מתקלקל, אז לא לקנות מלאכונים 10 קילו, כן, אבל תנקלו את זה ותקנו מה שבעונה. כשאני רואה פרי או ירק מאוד יקר, אני לא קונה, כי אני יודעת שזה גם לא בעונה, אבל פחות טעים. והטיפ הבא זה לא לקנות אוכל מוכן. הן מדברות, אני מראה לכם. כן. אז לא לקרוא לא מוכן, אפילו אם זה טרי וגם אם זה תפור, לא מוכן. אנחנו רואים שהילד יותר מומחי מאיתנו, אבל פשוט הוא לא מוסיף לנו לבריאות שלנו, והוא באמת יקר ופחות טעים מאוכל מבושל. אז אם אנחנו יכולים באמת להתחיל לעבור לאורך חיים בריאים, גם עם האוכל, זה דורש קצת תכנון, אבל אנחנו כן יכולים לתכנן את זה, ולדע מה אנחנו קונים, ולתכנן גם את הזמן בישול, ושיהיה אוכל מבושה בבית. וראינו כאן איך מתכונים ממש מירי הכנה. נכון, כן. ואפשר לגייס גם את הילדים שיעזרו, ובראוניס, אני בטוחה שכולם יעבור להכין ולעזור, במקום לקנות בצקים מוכנים. בדרך כלל אני עושה כמות כפולה ומשולשת של הבראוניס, כי ראיתם, יצאה כמות, אבל לא מאוד גדולה, וזה בדרך כלל מתחסן. כן. אוקיי, ראיתם את הירקות? משהו. אוקיי, מה שצריך לעשות עכשיו זה ככה. כל אחת מאיתנו תהיה אחראית על חלק. בסדר? מי רוצה לשחות לימון? אני! לשחות לימון? לשחות לימון. הנה. זה. יופי, אז רק נחתוך את זה לכם. מינדי, את אחראית לחוגר בשום? אוקיי. עכשיו? ככה, כן, כמו שזה. ואני אוסיף קצת מלח. איפה המלח? כי לא קיבלנו עוד. דרך אגב, שמנו פה בצל אדום, אתם יודעות שבבצל אדום לעומת בצל לבן יש פי 25 נוגדי חמצון. וואו. כן, מה שבגלל הצבע האדום שלו. אז
אני שמעתי באמת שבכלל הצבעים האדומים יש בהם יותר ערכים תונתיים. אז בינתיים אפשר להגיד עוד טיפ? כן, אנחנו מסדרות את המנה ואתם נראים. הטיפ הבא זה שהמבצעים בעצם מוצאים לכם כסף מהכיס. המבצעים נועדו לפתות אתכם לקנות יותר. כשאתם הולכים עם רשימה, תקנו רק מה שברשימה ואל תקנו רק, זאת אומרת, לא לקנות מבצעים בגלל שיש מבצעים, זה לא ברשימה, לא תקנו. כן, לא צריך, לא צריך. ואם זה בתחילת החודש וזה משהו שבאמת תשתמשו במהלך החודש, אז כדאי. יש מבצעים שכדאי, אבל זה לא באופן גורף בכלל לא לקנות מבצעים. אבל שימו לב, לפעמים מבצעים מוצאים לכם רק כסף מהכיס, אתם קונים בחינם ומשתמשים בזה רק בתקופות ארוכות. המבצעים כל הזמן חוזרים על עצמם, אם אתם צריכים את זה היום, בעוד חודש, בעוד חודשיים, יהיה מבצע חדש. אל תקנו היום. לא לספור מלאים, לא לספור מלאים. כן, זה מיותר. זה אחד מהטיפים גם ניתן על פסח. אם אני יכולה לקפוץ לשם, לא לקנות מלאים. אם אנחנו קונים רק בתקופה שאנחנו צריכים את האוכל, ולא צריך להשאיר דברים בארון. בדרך כלל כשאנחנו משאירים בארון, אנחנו שוכחים שלאיש את זה, מסיימים להשתמש במה שהיה במקרר, במה שהיה פתוח, שינו סופר בקולים. כן. ויש זמן סוגר, בפעם אנחנו זורקים מלאים. אנחנו לא סופר. כן. נכון. תודה רבה, סופרים ו... אוקיי, מה שאנחנו, אני עושה כרגע, זה אני מעבירה את זה לצלחת הגשה, ואנחנו נפזר מלמעלה, אתם זוכות שתחלנו את המצע עם האגוזים. זה יהיה מלמעלה. והטיפ האחרון, חביב, טיפ מספר 10, זה לא לעשות קניות שאתם רעבים. כי עכשיו אני רעבה ואני מסתכלת על זה ועוד. רוצים עוד ועוד, אז קונים עם העיניים. אם אנחנו רעבים, אז... כן, והסופרים מנצלים את זה, כשנכנסים לסופר יש שורה של הפייה. ואגב, אני מדברת על זה שהסופרים מנצלים. אתם יודעות שבשנים האחרונות הגדילו את העגלה של הסופר, נכון, בגלל שכשאנחנו הולכים עם עגלה שהיא קטנה לאה, אנחנו לא נוסיף יותר, וכשהיא קטנה אנחנו ממלאים אותה מהר. נכון. ואם היא תישאר ריקה, אז אנחנו נקנה עוד ועוד. צריך לזכור שהעגלות של הסופר בכוונה גדולות. כן, יש הרבה טכניקות של הסופר, של השיווק, השוטות, כדי לגרום מאיתנו לקנות עוד ועוד. ועוד. לקנות אותנו. עשינו הרצאה, לא בזמן, עם מישהו שמתכנן חנויות. והוא שיצף אותנו בכל הפריקים השיווקיים. לא, כן. צריך מאוד להיזהר, כי הסופר הרשתות בנויים בצורה שיפתה אותנו לקנות. הכל דבר מחושב, זה מאוד מאוד חכם. אז הטיפ הראשון של להיצמד לרשימה יעזור לכם גם כאן. נכון. אני רוצה רגע, לא דיברנו על לעבור לאורח חיים בריא. נכון. אני רוצה רגע להראות, אתם שלחתם לי סקר שעשיתם מראש, אז אני רוצה רגע שתראו על המסך, פשוט מישהי או מישהו ששלח לכם את הרשימת קניות השבועית, נכון. שזה יסתכם בסביבות ה-700 שקל לשבוע. לשבוע. והכלל הראשון בלקנות אוכל, בלעבור לאוכל בריא בלי להוסיף עוד כסף, זה שאנחנו לא צריכים לקנות גם בריא וגם את הלא בריא. נכון? אז תסתכלו רגע על הרשימה, היא על המסך גם. אז... אוקיי, אתם כבר תראו את הרשימה ואתם תראו שיש שם דברים שאני מחקתי. כי זה מראש לא צריך לקנות את זה, זה לא אומר שאפשר להפוך את זה לבריא, לא, לא צריך את זה בכלל. בסדר? רוצה לדבר על זה נעמי? כן, אני רוצה לדבר על זה מכיוון שהרבה פעמים אנחנו פוגשים אנשים ואומרים מה, לאכול בריא זה נורא יקר, אין לי תקציב לזה. אנחנו אומרות שלאכול בריא זה רק לתכנן אחרת, זה לא יותר יקר. למה? כי אם אני קונה, זה נכון, אורז מלא במקום אורז רגיל, זה עולה קצת יותר. ואם אני אקנה דברים אחרים שהם נחשבים בריאים, שמן זית, שמן זית, נכון, זה עולה יותר, זה נכון. אבל כשאני משנה את הסל, אני בעצם קונה הרבה פחות מוצרים. ואם קניתי סל קניות של, קודם עיקר של 700 שקל, שזה לטעמנו הרבה מאוד, לא תעמוד בשבוע, נכון. אז אפשר בדרך כלל להסתפק ב-500 שקל, ואם אני מורידה את כל הדברים המיותרים שאת קיבלת... כמה נפשות מדובר במשפחה? בדרך כלל זה 4-5. 500 שקל לשבוע זה סביר. סביר מאוד. ואם מורידים את כל הג'אנק, את האוכל התעשייתי, את כל הבצקים, את כל האוכל המקורא... הנה, אתם יכולים לראות, מחוק שם סיגריות. סיגריות, נכון. שברור שמחקתי. בשר, לא בשר, סליחה, נקניקיות. מה עוד מחקתי שם?
מסטיקים, אבקות מרק, לא צריך את זה. לא צריך. אני עכשיו, יש לי דברים שלא מחקתי, כמו חומוס. אז למה? כי אפשר לקנות חומוס בריא. נכון. אז זה משהו שאנחנו רוצים להמשיך לרכוש. אבל יש דברים שאפשר להוריד לגמרי. נכון. אנחנו ראינו הרבה כל השתייה ממותקת, ומוגזת. נכון. כל הדברים האלה לא צריך. והיה כמה, אם כבר יכול לשים רגע את השקף הבא של הסל, עשיתם מחקר על הסל. עשינו מחקר על הסל וראינו באמת כמה אנשים קונים, וראינו שהרבה מאוד משפחות קונות אוכל, שחלק ממנו, לא אגיד הכל, חלק ממנו פשוט לא בריא. כי מפתים אותנו, זה מתוק, זה טעים, וגם לפעמים, זה קר לה, וקר לה מהבית. קר לה מהבית, אבל עכשיו ראינו הערב כמה קל להכין, בשעה, בכלום. ירקות בתנור, עשינו קינוח תפוחים ובראוני. ובראוני, בלי אפילה. כמעט ליל הסדר שלם. עכשיו עוד לא עושה חלת, ומנה בשרית אם אנחנו רוצים, אבל... וזה מהיר. מהיר. אני לפחת מכאן כמה מתכונים ל... ליל הסדר הבא. הבראוני, תדברי לי. תדברי לי איך זה היה. כן. אז בואו רגע ננקה פה ונשים את כל המתכונים. בינתיים אני רוצה שיסתכלו על הפעל. הנה, נמצא לנסח מנדיף, זה לא יופי. אז בסל, את רוצה שנסתכל, אני אעשה. יופי, אז בסל הרגיל שאנחנו קונים ולא מודעים, אז בעצם יש שם חטיפים ומשקאות מתוקים ומאפים וסלטים מוכנים ואוכל כפור, גם הרבה דברי חלב ודברי חלב, אני לא רוצה כאן להיכנס לזה אם מותר או לא, אבל אפשר בהחלט לוותר על כל הדברי חלב המתוקים. מתוקים, או טבעי מאכל, או... כן. או אם אתם קוראים לחומרים שומרים. אז אם מורידים את כל הדברים האלה, שהם מיותרים, כי אם אני קונה גם אוכל בריא וגם את האוכל הרגיל, זה אכן יהיה יותר יקר. אבל המטרה היא שנעביר את כל המשפחה לאוכל בריא וטעים ומזין, ואז אם אנחנו מורידים את כל המשקאות המתוקים ואת החטיפים המלוכים והמתוקים והבצקים, נשתחרר לנו המון כסף שאפשר לקנות בו מוצר יותר יקר, אבל פחות מוצרים, הסל לא מתייקר. נכון, תסתכלו, אז יש המוצרים שהם בריאים יותר יקרים. כן, כן, כן. יש מוצרים שהם יותר זולים. אני מוכרחה לספר לך, אני הייתי השבוע בחנות טבע, וחיפשתי בטטה. עכשיו בטטות ראיתי בסופר הרגיל שאני קונה בו, עולה 15 שקלים, ואני תמיד אוהבת להיכנס לסופר ולחפש את הפינה האורגנית, לחפש מציאות, תמיד אני מציאות, בטטה, עלה רק 10 שקלים, במקום 15 שקלים, בטטה לא אורגנית, האורגנית עלתה 10, אותו דבר עם אבוקדו, אבוקדו אורגני עלה לי פחות מאבוקדו רגיל, אז אני לא קונה הכל אורגני, אבל אני קונה הרבה מאוד פירות וירקות, ותמיד בפינה האורגנית אני מוצאת תמיד עוד דברים שעולים ממש אותו דבר, עוד דברים אפילו שעולים פחות. מה שעולה יותר, אני קונה רגיל. מעולה. מהר אנחנו רוצים לדבר קצת על פסח. אני עושה פה שולחן, אז אתם מדברות על פסח. אוקיי. התחלנו גם כמה טיפים לקראת פסח, ו... הטיפים הם גם כן נכון לפסח וגם יכול להיות נכון גם להמשך השנה, ואתם שמעתם הרבה דברים. הדבר הראשון זה הרשימה, תכינו את החג, אם אתם מעריכים אנשים בבית, תכינו טוב טוב את הרשימת המצרכים, מה אתם רוצים לבשל, להכין, ומה הכל מצרכים, וללכת לסופר עם רשימה ולהצמד לרשימה. הטיפ הבא לקראת פסח. יש לנו המון עבודות לקראת החג, כי מלבד הלבשל, אנחנו גם מנקות ומסדרות ומארגנות, אז שבעלת הבית שמארחת, שלא תתבייש ותבקש גם מהאורחים, להביא איתם דברים מוכנים מהבית. ושוב, לתכנן את הפריט. בטח שעוזר. לא שזה מקלה תקציבית. נכון, נכון, זה עזרה, כי אני אומרת שוב, אנחנו כל כך הרבה מכינות לקראת החג, אנחנו כבר, אם הכל נכין לבד גם את האוכל, מגיעים לליל הסדר, כבר מותשים, כבר אין כוח, אי אפשר ליהנות מהאורחים שמגיעים ומההנאה של החג. אז תבקשו מהאורחים שיבואו איתם, זה גם יקל עליכם, מבחינה פיזית ממש, וגם יקל על התקציב. הדבר הבא שרשמנו זה כבר לחשוב על שנה הבאה, הפסח שנה הבאה. כשאנחנו מנהלים תקציב, אנחנו יודעים בדיוק כמה כל דבר יעלה לנו שנגיע ליעד.
אז השנה, אם לא מנהלים תקציב, אתם לא יודעים כמה פסח עולה לכם, עם החומר ניקוי והאוכל והאירוח והפניות, אף פעם לא עשיתם את החישוב, אז השנה תעשו חישוב, כמה עולה לכם להכין את הפסח אצלכם בבית, ואז אפשר להתחיל לחסוך כל חודש לקראת שנה הבאה שתגיעו לפסח עם מזומן, עם יוצאי כסף ביד כדי לעשות את כל הרכישות שלכם, בלי להיכנס למינוס ובלי לקחת הלוואות ובלי להרגיש בצמצום. כי אנחנו רוצים שתגיעו לכאן בהרגשה של רווחה וכיף ומרנה. אני מוכרחה להוסיף מניעת עסקה חומרי ניקוי, ובאמת לקראת פסח, מה זה החגיגות של חומרי ניקוי? ואנחנו בעד להוציא פחות כסף על חומרי ניקוי ולהשתמש בדברים ידידותיים לסביבה, שטובים גם לסביבה האקולוגית שלנו וגם טובים לכיס שלנו. אז אפשר להשתמש בחומץ. זה מה שאני עושה. אני לא קונה חומרי ניקוי. מצוין. נכון, חומץ. חומץ, סודר שתייה, מלח לימון. וזה הכל ידידותי. סודר שתייה זה בעצם איזשהו סוג של תבלין שמשתמשים בו. ואותו דבר מלח לימון. נכון. זה דברים ידידותיים, הם לא מזיקים לסביבה שלנו, והם זולים מאוד, פשוטים, ולא עולה לנו הרבה כסף. אז תראו כמה זה... למשל, החומר שאנחנו מנקים תנורים, שמוציא את השומן, זה אחד הדברים הרעילים שיש, ואנשים מקרים את זה בתוך התנור. עכשיו, אין מצב לנקות את זה לגמרי, תמיד נשארים שעריות, ואז כשמפעילים את התנור לטמפרטורות גבוהות, אז מריחים את זה, וזה גרוע, זה פשוט גורם לאלרגיות ובעיות בריאותיות מאוד קשות, לא צריך את זה. ממש לא, זה סתם להשקיע במצב, ממש. אז זה אפילו גם כשלא מחמים את התנור, רק לפני יומיים שמעתי מישהי, סתם שיחת נשים, מישהי שאומרת שהיא שפכה אקונומיקה, שפכה עוד משהו, והרגישה ממש, העדים, הרגישה רע, כמעט התעפה. אז זה באמת מזיק לבריאות, חד וחלק. נכון. אז תשמשו בדברים בריאים שגם חוזרים לכיס. מעולה, מעולה. תסתכלו על איזה דברים יש מסתכלנו. משהו. אני רוצה רק לתת לכם את התפוחים. אתם רואים, מה שכשאני מגישה את התפוחים, אז אני מגישה, הוא עוד לא ממש הפריש הרבה נוזלים. כי רק הכנו את זה עכשיו. אני חושב שזה יעמוד יהיו יותר נוזלים, זה ממש ממש טעים. בצורה כזאת. גם יפה, בפס הגשה אחת. כן, הוא שקלט מושלי. תביא לי שנייה גביע כזה של תימוח. זה יפה שלנו. בינתיים עד ששלי מביאה, אני רוצה לספר לכם על האירועים שיהיו החודש הזה. יהיו כמה אירועים מאוד מאוד משמעותיים. ביום רביעי הקרוב אני עורכת הרצאה שהיא כולה מוקדשת לעלים הירוקים. הירקות הירוקים בתזונה שלנו, לא, זה שיותר פתוח. תודה. הירקות הירוקים הם אחד המאכלים החשובים שאנחנו חייבים להכניס לתזונה, הם התרופות שלנו, הם הוויטמינים שלנו, הם המולטי ויטמינים שלנו. אם אנחנו אוכלים בכמות הנכונה, אנחנו לא צריכים שום דבר. זה פשוט מאזן את הגוף, מאזן את הלחץ הדם, מהכל. אנחנו חייבים להכניס אותם לתזונה, ואני מקדישה הרצאה שלמה רק על זה, שעה וחצי שאני אדבר רק על זה, איך להכניס אותם לתזונה, מה הם בדיוק עושים. איך לבשל אותם, איך להשתמש בהם, ואיזה רעיונות לעשות איתם, מאוד מאוד משמעותיים. למי מותר, למי אסור, יש כאלו שלוקחים מדללי דם, אז הם חושבים שאסור, אבל כן אפשר בסופו של דבר. זה מאוד, מאוד מורכב, וזה משהו שהוא חובה להכניס לתזונה. אז יהיה ביום רביעי הזה, בתשע בערב, אתם יכולים לראות את הקישור ככה רץ ולהיכנס ל... לראות את כל הפרטים ובדיוק על מה אני אדבר בהרצאה, את כל הפרטים הזה. אז אירוע אחד שיהיה חודש, בזמן שאני מוזגת אני אספר על האירוע השני שיהיה חודש, בסוף החודש, ב-20 אתם הראשונים שיודעים את זה. כן, כן, לא סיפרתי, לא סיפרתי לאף אחד. גם מי שנמצא בשידור הוא הראשון שישמע את זה עכשיו. ב-27 לחודש, זה יוצא יום שישי, אני עושה מסיבת יום הולדת. המועדון שלי חוגג שנתיים, המועדון לבחור בחיים חוגג שנתיים, וזה יצא בדיוק 3 ימים אחרי יום הולדת שלי, 3 ימים לפני יום הולדת של בעלי, 2 לפני יום הולדת של שלי, יום הולדת של תומר, ככה כולנו חוגגים יום הולדת, ודן חוגג גם ב-14, עוד מעט גם יום הולדת, וגם לילך העוזרת האישית שלי, זאת אומרת, זה חודש יום הולדת. מה שיצא זה שאני עושה מסיבת יום הולדת חגיגית מאוד.
זה יהיה ב-27 לחודש, ביום שישי בבוקר, בבוקר עוד בדיוק שעות, זה יהיה בתל אביב, בישראל יפה, אני אשלח את כל הפרטים, אבל זה תשעיינו את התאריך. יהיה מעולה, אני ממש אשמח לתגיעו, אז זה יהיה חגיגת יום הולדת, וזה באמת האירוע המשמעותי של החודש. אז אני מוזגת ככה, ואני אשמח שתספרו, אני יודעת שמי הביאו. סימן אמת. כן. אני אשמח, אני יודעת שאנשים ירצו לשמוע יותר מכם, לראות יותר חומרים, מאיפה הם יכולים להיכנס כדי לראות עוד חומר או עוד, בגלל שיש לכם סרטוני וידאו, יש הרבה דברים. יש לנו סרטוני וידאו, יש לנו טיפים, אוקיי. וכל מי שנמצא כאן ורוצה, אני חושבת שמקרינים גם את הכתובת, איפה דנת על המסף, כן. אתם יכולים לראות, יש כתובת על המסך, אפשר להיכנס ולקבל www.healthyfinances.co.il אנחנו מאמינות, כשמנהלים את הכסף בצורה נכונה, אז גם הכלכלה של המשפחה בריאה, וכשאין דאגות שקשורות לכסף, והבן אדם רגוע, אז הוא כבר יותר בריא. דאגות גורמות למחלות. יש לכם שם סדרת טיפים. אז נכון, סדרת טיפים, אפשר להירשם אליהם, זה טיפים בחינם, כל אחד יכול להיכנס, ולהתחיל ליהנות לקבל את הטיפים הביתה. הניהול נכון של הכסף. מקסים. כן. נראה לי כיף היום. אני רק רוצה לראות אם יש תגובות ככה, שמשהו מיוחד. לא. אוקיי. היה לי ממש כיף אתכם היום. אבל אתם יכולים לראות את הדברים המדהימים שהכנו בכלום עבודה. הרבה הנאה והמון טיפים. אם היינו מתמקדים רק בזה, היינו עושים את זה בחצי מהזמן. נכון. אבל דיברנו כל כך הרבה, וקיבלנו המון המון טיפים. גם מבחינת התקציב, זה הרבה פחות מכל הדברים הרגילים שאנחנו מכינים, בעצם, לערב חג. נכון. אז יש פה הרבה ערך מוסף. המון. כן. תודה. תודה שהזמנת אותנו, ולכל מי שהיה איתנו. היה לנו, נהננו מאוד. נכון, ותודה רבה. תודה רבה לכולכם שהייתם איתנו שעה וחצי. וואו, אני מאמינה. נכון, שעה וחצי. איזה יופי. תודה רבה לכולכם, ואני מאחלת לכם, באמת מכל הלב, חג שמח לכם, וליקרים לכם, ואנחנו עוד נשתמע. אז בינתיים להתראות. ביי. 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 אנחנו יכולים להתראות. כן. מי ששתתי לי את העם אחרי שיעזר לי. אתה בסגור? לא. מה? עוד לא. כן, אתה יכול לסגור. תנתק.